כדור של סשה בקריית שמונה, תעשה עם עיבוד הכדור הזה. לא, סשה, איזה יופי של התקפה, 2-0, רואי כעד. הקשר הברזילאי מאבד כדור מיותר לחלוטין באמצע המגרש, אייל ברקוביץ' שיודע שמכאן התפתחה רע, זה עיבוד הכדור, חטיפה מצוינת, יציאה טובה, מנגה אולי הפעולה האחרונה לפני שהוא מוחלף, מספק כדור טוב, מי שמדלג שם על הכדור.